400 אלף ילדים, צעירים ומבוגרים חולי סוכרת חיים בישראל. אלפים כבר חברים באייל. אז למה להתמודד לבד, כשאפשר יחד? למען הרחבת סל הבריאות, מוצרים נושאי תו אגודה, ניידת סוכרת, מידע רפואי עדכני ועוד. הצטרפו לאייל, האגודה הישראלית לסוכרת, כי יחד אנחנו חזקים יותר. תכירו, גברת סוכרת. סוכרת. זו מגפת שנות האלפיים. סוכרת. חשוב למודעות של כולנו. בואו גם אתם להתמודד עם האתגר. למידע נוסף, ייכנסו לאתר האגודה הישראלית לסוכרת. שאני עוסקת בו כבר מזה 10 שנים, הוא הקשר בין סכרת ובכלל הפרעות במטאבוליזם של גלוקוז וליקויים קוגניטיביים ודמנציה. אז כמו שכולנו יודעים, האוכלוסייה הולכת ומזדקנת, והצפי הוא שעד שנת 2050, 25% מאוכלוסיית העולם תהיה מעל גיל 60. עבורי סטטיסטיקה מאוד מעניינת שתפסה את העין, הייתה שכשאתה, זה נתונים מתוך מאגר נתונים גדול אמריקאי, כשאתה לוקח את כל האנשים שהיו בגיל 60 אנשים מתפקדים, עצמאים, ללא מוגבלות, ואתה עוקב אחריהם 20 שנה בזמן, פחות מ-25% מתוכם יגיעו לגיל 80 אנשים עצמאים ומתפקדים. ומתוך הדבר הזה נולד הקונספט שמתעסקים בו בהרבה מאוד מקומות בעולם היום, של מה שנקרא Successful Aging, שלצערי אין לזה תרגום טוב בעברית, תרגום אפשרי לזה היה יכול להיות להזדקן טוב, או להזדקן חכם בגיל המבוגר, אבל מקובל לחשוב שהקונספט הזה, הקונסטרוקט הזה, מורכב מכמה דברים. הוא מורכב מצד אחד ממניעה של מוגבלויות כרוניות, שכלול בתוך המוגבלויות האלה הדמנציה, השיטיון והתשישות, שהתשישות זה איזשהו מצב פיזי ירוד, שכאשר בא משהו חיצוני, למשל, אתה ירוד מבחינה פיזית, אבל אתה ממשיך להיות מתפקד, ואז באה השפעת או הדלקת ריאות, אתה מתאשפז בבית חולים, או אפילו סתם אתה שוכב בבית כמה ימים, ואחרי זה אתה למעשה הופך להיות אדם תלוי, אדם תלוי. שאיננו מסוגל לתפקד. אז התשישות זה המצב הזה לפני הירידה המשמעותית במצב הפיזי. אז ההזדקנות החכמה היא מצד אחד מורכבת ממניעה של המצבים הכרוניים, אבל היא מורכבת עוד יותר מהשימור. מהשימור א' של היכולות הקוגניטיביות, של היכולות של הלמידה, של הזיכרון, של החשיבה, ומצד שני, שמירה על היכולות הפיזיות של האדם, שימור של היכולות המנטליות והיכולות החברתיות. אז מחקרים מהשנים האחרונות מראים שלמעשה לאנשים עם סכרת יש גם סיכוי מוגבר לדמנציה, לליקויים קוגניטיביים ולהידרדרות קוגניטיבית מואצת. לאנשים עם סכרת יש סיכוי של בין פי 2 לפי 3 לפתח דמנציה, יש להם סיכוי מוגבר לחוות הידרדרות קוגניטיבית מואצת ולפתח לקות קוגניטיבית. יש מחקר מאוד מעניין שיצא מהשורדים של הירושימה ונגסאקי, מחקר של 2000 איש, שבו הם הסתכלו על הסיכוי לסכר, לדמנציה בקרב אנשים שהיה להם סכרת בגילי ה-30-40. וכידוע לכם, כל התהליכים הפתולוגיים שמתרחשו בקצב מואץ בקרב אלה שנחשפו לקרינה.
אז אצל באוכלוסייה הזאת, בקרב האוכלוסייה הזאת, לאלה שהיה סכרת בגילי ה-30-40, היה סיכוי של פי 4 לפתח מחלת אלצהיימר, לעומת אנשים ללא סכרת. חוץ מאשר הנושא של הליקויים הקוגניטיביים, יש לנו עדויות ממחקרים, עוד פעם מהשנים האחרונות, שלאנשים עם סכרת יש סיכוי מוגבר, לאיבוד מוגבר של מסת שריר, לתשישות, סיכוי מוגבר למוגבלות, להזדקקות, לעזרה של אחר, וכל הדברים האלה כנראה לא נובעים רק מזה שיש להם יותר מחלת עיניים, שיש יותר מחלת כליות, אלא גם מבאמת איזושהי ירידה מואצת במסת השריר. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, מטרת הטיפול בסכרת היא מעבר לאיזון של הסוכר בערכים המאוד גבוהים של מעל 200 שגורמים לסימנים של צמא והגברה במתן שתן וטשטוש בראייה וטשטוש גם בצורת החשיבה, אבל זה באמת בערכים מאוד מאוד גבוהים של סוכר. בערכים היותר נמוכים בעצם אנחנו מטפלים היום בשביל למנוע את הסיבוכים של מחלת הסכרת מחר. זה המטרה בטיפול בסכרת. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה, את הטיפול, את המניעה הזאת? אנחנו עושים את זה קודם כל על ידי זה שאנחנו מנטרים ומזהים סימנים ראשונים של הסיבוכים האלה. כשאנחנו מזהים את הסימנים הראשונים האלה, אנחנו מטפלים בהם, ואנחנו מטפלים בהם, כשאנחנו מטפלים בהם, מבעוד מועד אנחנו למעשה מצליחים למנוע את ההתקדמות שלהם ולהפוך לסיבוכים שיכולים להשפיע על החיים. ואני רוצה בקטע הזה לתת את הדוגמה באמת של מחלת העיניים, אני חושבת שהיא הדוגמה הכי קלאסית. אנחנו למעשה, אצל כל חולה סכרתי, ההמלצה היא לעקוב אחר הקרקעית העיניים בסכרת, מתוך מטרה לזהות סימנים ראשונים של מה שנקרא רטינופתיה הסכרתית. כשאנחנו מזהים סימנים ראשונים, א', אנחנו משנים או עושים, עובדים יותר קשה לקראת איזון טוב יותר של רמות הסוכר, כי אנחנו יודעים שזה יכול מאוד להשפיע על ההתקדמות של המחלה. אנחנו עובדים עוד יותר קשה לאזן טוב את לחץ הדם, ואנחנו נותנים טיפולים ממוקדים בבעיה הזאת. ועל ידי זה בעצם הצליחו להוריד בעולם את אחוזי העיוורון בקרב סכרתיים. עכשיו, אם אנחנו חוזרים לקונספט שלנו של ה-successful aging, של ההזדקנות החכמה, של לחיות עם סכרת בגיל המבוגר חכם, אז אנחנו, המחשבה היא שאנחנו למעשה בגיל המבוגר, הסיבוכים החשובים לנו להסתכל עליהם, הם כמובן גם הסיבוכים, כמו הסיבוכי העיניים, המחלה בלב וכולי, אבל למעשה לנסות ולזהות בשלבים מוקדמים, את הפגיעה ביכולות החשיבה, הלמידה והזיכרון, את הירידה ביכולות הפיזיות, הירידה ביכולות התפקודיות שהן איזושהי אינטגרציה, איזשהו חיבור בין היכולות הקוגניטיביות לבין היכולות הפיזיות, זה בסוף היום מה אתה מצליח לעשות עם מה, עם מה שיש לך, למעשה הופך להיות הסיבוכים החשובים שצריך להסתכל עליהם במחלת הסכרת. וככה נולד בעצם הרעיון של להקים את המרכז לטיפול וחקר סכרת בגיל המבוגר, שהקמנו אותו לאחרונה במרכז הרפואי בשיבה. החזון של המרכז הוא למעשה לנסות ולשמר, למנוע את סיבוכים הארוכי הטווח הללו של מחלת הסכרת, את הדמנציה והתשישות מחד, ולשמר את היכולות הקוגניטיביות והיכולות הפיזיות של האדם המבוגר עם סכרת, כשברור לנו שיותר קשה מאשר אצל כל אדם אחר לעשות את זה, ולכן אנחנו צריכים לגייס כוחות, להקים צוות כולל שינסה ולטפל בבעיות האלה. אז ממה מורכב יום הערכה שלנו? אנחנו עושים הערכה של, אנחנו מוזמנים כרגע למרכז אנשים מעל גיל 60 עם סכרת, והם עוברים יום הערכה. הרעיון הוא שיעברו את יום הערכה הזה תלוי בגיל או כל שנתיים או כל חמש שנים. והמטרה בטווח הארוך הוא למעשה לזהות האם יש לאדם איזושהי ירידה מואצת באחד מהתחומים האלה, או בתחום קוגניטיבי, או בתחום הפיזי, או בתחום התפקודי.
אז הם מגיעים בבוקר, הם עוברים יום הערכה של 5 שעות כאמור, שכולל הערכה של נירופסיכולוגית, מומחית בתחום של התפקודים הקוגניטיבית, התפקודים הקוגניטיביים, ועם הרבה מאוד שנות ניסיון בכל הנושא של שיקום קוגניטיבי פה בבית חולים השיקומי בשיבא. אחר כך מדובר כאמור בבטריה קוגניטיבית מאוד מאוד נרחבת, שאמורה בעצם לזהות גם סימנים מאוד מאוד עדינים של הבדלים בתפקוד הקוגניטיבי של האדם. הם עוברים מערכה על ידי פיזיותרפיסטית, שעוד הפעם הבטריה שהורכבה מטרתה לא לזהות את האנשים שהם כבר עם תשישות, אותם קל לזהות. הרעיון הוא ליצור עבור כל אדם מדידת הבסיס, להגיד מה החוזקים, במה הוא פחות חזק. אז אנחנו בודקים אספקטים שקשורים בכוח, כוח של גפה עליונה, כוח של גפה תחתונה, שיווי משקל, סיבולת לב ריאה, ועוד תחומים, עוד פעם מתוך מטרה להיות כמה שיותר אינטגרטיביים בכל היכולות הפיזיות של האדם, ולזהות מה יותר חזק, מה יותר חלש, ובטווח הארוך לזהות אם הוא מתחיל לרדת באחד התחומים האלה. יש לנו את הערכה התפקודית שכוללת תפקודי ידיים שהם מאוד מאוד משמעותיים לתפקוד היומיומי של האדם, תפקוד שקשור במחלת הסכרת. יש לנו הערכה תזונתית שבלעדיה אי אפשר לזוז באדם עם סכרת, והערכה פסיכוסוציאלית כולל השתתפות, כי אנחנו נורא מאמינים, לא רק אנחנו, גם כל האנשים שעושים את המחקר בנושא הזה בעולם ומטפלים בנושא הזה בעולם, שהשתתפות פעילה חברתית בסופו של דבר היא אחד הדברים שהכי עוזר לאדם לשמר את היכולות שלו. אחרי שאנחנו מנסים ליצור איזושהי פלטפורמה אינטגרטיבית. בסוף יום הערכה הזה אנחנו יושבים כצוות, כל אנשי הצוות האלה, אנחנו עוברים על הנתונים, וסליחה, שכחתי, זה הנטייה והערכת רופא. רופא סכרת, שאני הרופאה האחראית, ואני מקבלת את האינטייק על כל, של כל מטופל, מתוך מטרה בעצם לראות את רמת האיזון, את רמת האיזון של כל גורמי הסיכון, ולחבר את זה לנתונים שמתקבלים מכל הדיסציפלינות האחרות, ולראות אם צריך בעקבות הדברים האלה לעשות שינויים גם בטיפול בסכרת. כאמור, בתום יום הערכה הזה אנחנו יושבים כצוות, ודנים בכל מקרה ומגבשים המלצות טיפוליות. אנחנו מזמנים את המטופלים להגיע לכאן עוד הפעם כדי לקבל מאיתנו כצוות. אנחנו בימים האלה שאנחנו בעצם מעבירים את הסיכום שלנו, אנחנו יושבים ביחד הנירופסיכולוגית, הפיזיותרפיסטית ואני, שההמלצות הן מאוד מאוד רחבות, הן המלצות שנוגעות לתחום תחום הטיפול בסכרת, בתחום הפרמקולוגי, הטיפול בלחץ דם, הטיפול בקולסטרול. זה יכול להיות דברים שקשורים לשינה של האדם, זה יכול להיות דברים שקשורים לטיפולים קוגניטיביים, זה יכול להיות דברים התמקדות על תחומים פיזיים שחלשים אצל אדם מסוים. למשל, הגיע אלינו אדון לפני איזשהו זמן, אדם שבאמת הלוואי על כולנו להיות איפשהו בחיים, באמת גם אדם מאוד פעיל וכולי, אבל כשעשינו לו את הערכה הפיזית עם סכרת רבת שנים, מאוזנת היטב כל השנים, אבל עשינו לו את הערכה הפיזית, אנחנו ראינו שיש תחום אחד שבו, בתחום של התפקוד כוח גפה תחתונה, הוא נמוך יותר מאשר בתחומים אחרים. עכשיו, כרגע, היום, אין לזה שום רלוונטיות לתפקוד שלו, אין לזה שום השפעה, אבל בטווח הארוך, בטווח של העוד 10 שנים, הוא היום בן 65, בטווח של העוד 10 שנים, לעובדה שבתחום הזה הוא יחסית חלש, יכולה להיות השפעה מאוד מאוד קרדינלית על היכולות, על השיווי משקל שלו, על היכולות שלו ועל היכולות התפקודיות שלו בעוד 10 שנים. ולכן אם הוא יעשה היום דברים מאוד פשוטים, זאת אומרת, לעשות את אותה התעמלות שהוא עושה, רק עם דגש קצת אחר, הוא יכול להמשיך ולשמר את יכולות הכוח בגפה התחתונה. אז זה הסוג של הדברים שאנחנו כבר יכולים להמליץ לאנשים לעשות. אותו דבר בתחום הקוגניטיבי, הגיע אלינו אדון אחר,
שאיש מבריק, באמת, עוד פעם, הלוואי על כולנו את הציונים הקוגניטיביים שהוא זכה בהם. בתחום אחד היה לו ציונים לגמרי נורמטיביים, אבל נמוכים מאשר בשאר התחומים. זה גרם לו לתחושה של ירידה קוגניטיבית מאוד מאוד משמעותית. והיה לו תחושה שהוא לאט לאט הולך ומאבד את היכולות שלו. העובדה שישבנו והראינו לו בעצם את התחום שבו הוא חלש לעומת התחום שבו הוא חזק, והצענו לו גם אסטרטגיות התמודדות וגם תרגילים שיכולים לעזור לו בדבר הספציפי הזה, מאוד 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 עזר לו. אז זה כבר, אנחנו כבר החל מחודש מרץ רצים עם המרכז הזה, אז כבר אני יכולה להגיד שזה כבר עשה שינוי, אנחנו מקבלים גם עדים מהאנשים, כבר עשה שינוי בהתנהלות ובהתנהגות של אנשים ביום יום. אבל בטווח הארוך, כאמור, המטרה של כל היום הזה, זה ליצור מדידת בסיס עבור כל אחד, כדי שנוכל בעוד שנתיים, שלוש, תלוי בגיל של האדם, למעשה לזהות אם הוא מתחיל להידרדר באחד התחומים האלה, ואם הוא מתחיל להידרדר באחד התחומים האלה, להציע טיפול ממוקד לתחום שבו הוא מתחיל להידרדר. והרבה, אנחנו יודעים היום מתוך הספרות הרפואית שבתחום הזה של התפקודים הקוגניטיביים, היכולות למידה, זיכרון וחשיבה, ובתחום הפיזי, כנראה שלטיפולים, נקרא להם טיפולים התנהגותיים, בניגוד לטיפולים פרמקולוגיים, יש תפקיד מכריע. גם בנושא של בעיות שינה, יש תפקיד מאוד מאוד, מאוד, מאוד משמעותי. ובעצם בארצות הברית ביקשו, הממשלה למעשה ביקשה, לאור העובדה שהאחוזים של מחלת אלצהיימר הולכים ועולים בארצות הברית, בעצם ביקשה לעשות סקירה של כל הספרות הקיימת על גורמי סיכון וגורמי חוסן למחלת אלצהיימר. ומכל הספרות הקיימת עד היום, גורם הסיכון המשמעותי ביותר היה הסוכרת, וגורם החוסן המשמעותי ביותר היה הפעילות הגופנית. וגם יש לנו היום כבר מחקרים התערבותיים שבעצם באים ומראים שכנראה לטיפול הקוגניטיבי ולטיפול הפיזי, וכנראה של השילוב ביניהם הכי הרבה, יש את ההשפעה המכרעת ביותר על שימור, על מניעה, כי כנראה אנחנו בינתיים עוד לא יודעים מה לעשות, למרות הביליונים של הדולרים שהוצאו עד היום בכל העולם, ולנסות לטפל במחלה כשהיא כבר קורית, למשל כמו דמנציה, עדיין אין לנו עדיין אין לנו תרופות טובות בתחום הזה. הדבר האחרון שאנחנו מתייחסים אליו, ואני שכחתי לציין, זה כל הנושא של התפקוד המיני, וכל האינטראקציה בין רמות הטסטוסטרון, מדברים בעיקר בגברים, להשפעה על מסת שריר, כי יש קשר מאוד מאוד הדוק בין רמות הטסטוסטרון לבין מסת שריר. ואצל הרבה אנשים עם סוכרת, בעצם יש ירידה, במסת שריר, שהיא ייתכן משנית לירידה ברמות של טסטוסטרון. אז זה עוד דבר שאנחנו מתייחסים אליו ומנסים יותר ויותר להבחן ולזהות בשלבים מוקדמים, עוד פעם, בשביל לנסות ולטפל. אני חושבת שאנחנו חיים בעידן שאנחנו צריכים להתמודד בעצם עם דברים שאף פעם לא התמודדנו איתם כמערכת רפואית. ואנחנו למעשה מתמודדים היום עם הרבה מאוד מחלות שהרפואה לא הכירה עד היום. ואני לאור הניסיון שיש לנו עד כה בהרבה מאוד מחלות, אנחנו רואים יותר ויותר שהדרך הנכונה ללכת בה, יש לנו מעט מאוד מה לעשות כשהדברים כבר קורים. זה נכון בהתקף לב, שאדם שהיה לו כבר את ההתקף לב, אין הרבה כבר מה לעשות, יש לו כבר אי ספיקת לב. לעומת זאת, אם אנחנו נטפל מניעתית ברגע שהוא מגיע ונפתח את העורק הסגור, נמנע את ההתפתחות של הנזק ונמנע את אי ספיקת הלב. בסוכרת אנחנו יודעים שגם בתחום של הכליות, גם בתחום של העיניים וגם בתחומים אחרים של סיבוכי מחלת הסוכרת, שלמעשה הזיהוי המוקדם והניטור מאפשר טיפול ממוקד, טיפול מוקדם, ועל ידי זה מניעה של ההתפתחות של הסיבוך שהוא הזה שמשפיע על, על, על החיים. זאת אומרת, אדם עם סוכרת שיש לו רטינופתיה סוכרתית, אבל אין שום פגיעה בראייה, בסופו של דבר
זה הדבר שחשוב לנו, למנוע את העיוורון אצל אותו אדם. ואם הוא יבלה את כל חייו עם הגדרה של רטינופתיה סקרתית, ללא שום פגיעה בראייה, אז הרפואה עשתה את שלה. זהו, אנחנו מאוד נשמח אם יש אנשים שמעוניינים. אנחנו כרגע כאמור מקבלים אנשים מעל גיל 60 עם סכרת מטיפוס 2. לאור זאת בעצם אני חושבת שגם בתחום הזה של הסיבוכי מחלת הסכרת של הגיל המבוגר, שהם הדמנציה והתשישות, חשוב שאנחנו נתחיל לסגל לעצמנו גישה שהיא גישה של רפואה מניעתית. של לנטר, לזהות מוקדם, וזה מה שיאפשר בעצם את הטיפול הממוקד והמוקדם. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר לא שתינו, אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! שלום, אני בתיה, והיום אני רוצה להראות איך אפשר לדעת כמה גרם פחמימה יש בפרוסת לחם שלי. אז מה שאני עושה, אני מדגימה לכם על הלחם שלי, שזה לחם שיפון מלא. כמה בסך הכל גרם יש לי בלחם הזה? יש לי 750 גרם בכל הלחם. ואני יודעת שלכל 100 גרם לחם יש לי 43.5 גרם פחמימה. ומה שאני עושה, אני סופרת כמה פרוסות בסך הכל יש בלחם, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 פרוסות. ואז בעצם אני מחלקת 750 חלקי 19. זה אומר שבכל פרוסה יש לי בערך 40 גרם. ואז אני עושה ערך משולש 40 כפול 43.5 חלקי 100. ויוצא לי 17.5 גרם פחמימה. שזה כמות הפחמימה שיש לי בפרוסה עכשיו. בגלל שהפרוסה הזאת היא קצת יותר גדולה, אז יש בה יותר פחמימות מאשר בפרוסת לחם רגילה, שגודל סטנדרטי זה 15 גרם פחמימות. עכשיו, לגבי כמות הלחם שאנחנו רוצים. בסך הכל אנחנו בכל ארוחה לא רוצים לאכול כמות גדולה של פחמימות. אנחנו רוצים לאכול כל כמה שעות כמות קטנה של פחמימות, וככה בעצם אנחנו מגיעים לערכים סוכר, ערכי סוכר שהם הכי טובים. אז אפשר לחשב את זה בצורה כזאת, ומי שהוא סוכרתי שהוא מזריק פלוי אינסולין וצריך לדעת כמה פחמימות הוא אוכל, פשוט זו שיטה טובה לדעת כמה פחמימות יש בתוך הלחם כדי להעריך כמה להזריק בהתאם לכך. זה בתיאבון. אז אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסלול, אוכל. היפוגליקמיה, אנחנו מגדירים אותה כירידה ברמת הסוכר בדם, ולא תמיד אנחנו קובעים מהו הערך שקובע היפוגליקמיה. נוהגים להגדיר שסוכר מתחת ל-70 מיליגרם אחוז בדם, זה אומר שזה היפוגליקמיה, אבל ההיפוגליקמיה הסף הוא מאוד אינדיבידואלי ושונה, ויש אנשים שחווים היפוגליקמיה כאשר הסוכר יורד ל-100, ויש אנשים שב-50 לא מרגישים עדיין היפוגליקמיה. ובכל זאת יש טריאדה, זאת אומרת שלושה סימנים, שלושה סימפטומים שבאמצעותם אנחנו מאבחנים היפוגליקמיה. האחד הוא ההרגשה של החולה. מרגישים חולשה, מרגישים רעב, מרגישים כאב ראש, ואם לא אוכלים בכדי להעלות את רמת הסוכר והסוכר ממשיך לרדת, מתחילים להזיע, זיעה פרופוזית כזאת בכל הגוף, הידיים רועדות, ואם עדיין לא אוכלים אפשר חלילה להידרדר ולהגיע לקומה. אפשר גם למות מהיפוגליקמיה. לשמחתי זה דבר נדיר, אנשים בדרך כלל מרגישים את הסימפטומים האלה, אוכלים ומונעים את המשך ההידרדרות של הסוכר. אז אמרתי שיש שלושה סמנים שבאמצעותם אנחנו מאבחנים את ההיפוגליקמיה. האחד זה הסימפטומים שהזכרתי, שתיים זה בדיקה באצבע ולראות שהסוכר אכן נמוך בדם, והדבר השלישי זה התגובה לטיפול, זאת אומרת הרגשתי רע, אכלתי משהו מתוק, ההרגשה השתפרה, זה סימן להיפוגליקמיה.
אני צריך לפחות שני סימנים מתוך השלושה בכדי להגדיל היפוגליקמיה. והיפוגליקמיה אנחנו מגדילים אותה קלה, בינונית וחמורה. קלה זה כאשר אני, תוך כדי שאני עובד, אני קצת מתחיל להרגיש משהו מיד מתגבר עלי על ידי אכילה או שתייה של איזשהו שתייה מתוקה. בינונית זה כאשר אני מגיע לסימפטומים היותר רציניים ואני מצליח לאכול, אבל הרגשתי את הסימפטומים קשים של היפוגליקמיה, שבדרך כלל משאירים אותי עייף עם חולשה לכמה שעות לפעמים. אבל יש גם היפוגליקמיה חמורה, היא זאת שאם אני נכנס להיפוגליקמיה חמורה, זה אומר שאני איבדתי את ההכרה, או שלא איבדתי את ההכרה, אבל אני מבולבל, ואני לא מסוגל לטפל בעצמי. אני לא מבין שאני צריך לאכול, או שממש אני בקומה. זאת אומרת, היפוגליקמיה חמורה היא כאשר האדם שנכנס למצב הזה זקוק לעזרתו של הזולת על מנת לצאת מהמצב שאליו הוא נקלע. אם זה בזריקה של גלוקוז לתוך הווריד, אם זה בהאכלה, אם זה בזריקה של גלוקגון, שזה החומר שמזריקים אותו בכדי שהסוכר יעלה. אנחנו מאוד לא אוהבים היפוגליקמיה, אבל לצערי, מרבית החולים שנמצאים במלחמה המתמדת לאיזון הסוכר בדם, הם נמצאים בסיכון להיפוגליקמיה. לשמחתנו, בשנים האחרונות יצאו לשוק מספר טכנולוגיות ותרופות שהן יודעות להוריד את הסוכר בדם, מורידים, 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 עד גבול מסוים, נאמר עד 70, ומתחת לזה, גם אם החולה לוקח עוד ועוד ועוד ועוד, זה לא יעזור, לא ירד מתחת ל-70. אלה תרופות הרבה יותר בטוחות, למשל, הגלוקופאז' הוא תרופה כזאת. כל התרופות החדשות כמו ז'נוביה, גלבוס, אונגלייזה, ג'נואט, יוקריאס, כל התרופות האלה לא גורמות להיפוגליקמיה. זה דבר מאוד מאוד טוב. הזריקות החדשות כמו בייטה וויקטוזה, בן אדם יכול, אלה תרופות שעובדות רק שהסוכר גבוה. זה נותן לנו ביטחון מאוד גדול, לנו הרופאים, כאשר אנחנו נותנים תרופה כזאת, לעומת אינסולין. כאשר אתה נותן אינסולין לחולה, ביד אחת אינסולין, אתה חייב ביד השנייה לתת לו מכשיר גלוקומטר שיבדוק את הסוכר, כי האינסולין עלול לגרום לנפילת סוכר. יש אינסולינים שגורמים לזה יותר, יש אינסולינים שגורמים פחות, אבל כל האינסולינים עלולים לגרום להיפוגליקמיה, ולכן מחייבים שהחולה יהיה לו מכשיר לניטור סוכר קבוע בבית. לעומת זאת, אם אתה נותן ויקטוזה או בייטה, או הביידוריאן שהולך לצאת בקרוב, אלה תרופות שאתה יכול להיות שקט. החולה לא חייב לעשות ניטור עצמי. אם הוא עושה, זה בסדר, אבל אם הוא לא עושה, לא קרה כלום, כי פחד של היפוגליקמיה לא קיים עם הטיפול הזה. הכיכר להיות בריא, שיהיה תענוג להביט פרקים. הכיכר להיות בריא, עד 120, אם זה אפשרי. 400,000 ילדים, צעירים ומבוגרים חולי סוכרת חיים בישראל. אלפים כבר חברים באייל. אז למה להתמודד לבד, כשאפשר יחד? למען הרחבת סל הבריאות, מוצרים נושאי תו אגודה, ניידת סוכרת, מידע רפואי עדכני ועוד. הצטרפו לאייל, האגודה הישראלית לסוכרת, כי יחד אנחנו חזקים יותר.